חבר הכנסת יצחק פינדרוס, יהדות התורה, שלום. שלום וברכה. אז יום קצת מביך ליהדות התורה, כשסגן השר ליצמן, המשטרה מעמידה אותו לדין על המורה הפדופילית, אמרה שיש תשתית ראייתית מספיק נגדו. אתה חושב שהוא צריך להתפטר בעקבות זה? אני מודה, זה לא נעים. אני לא מכיר את פרטי התיק, אני כן מכיר את הפעילות של סגן השר ליצמן. אני מאמין בחפותו, אני מאמין שהאיש, ואני מכיר את הפעילות שלו, הוא פועל בעצם לכל פונה. וכשאתה פונה לכל פונה, אז לפעמים יכול להיות פונים לא מוצלחים שאתה ניסית לסייע להם. זה ברור, יכולה להיות הקלה כזאת. אני מעריך שבסופו של דבר הוא ימצא זכאי. גם בכלל היום איש ציבור שמואשם, זה לא איזשהו משהו בלתי נמצא ושלא מוצאים אותו. נכון שביהדות התורה זה חידוש, אני מקווה שנעבור את זה. לא רק שזה ביהדות התורה חידוש, עצם העבירות הן מאוד מאוד חמורות. עזרה לפדופילית זה משהו שהייתי רוצה להאמין שסגן השר יעזור לתלמידות שלה, אבל לא לה. אני אומר שוב, אם כבר לעזור לכל פונה. אני רק אומר, בסופו של דבר, יהדות התורה רוב הנציגים שלה בנויה על עזרה בעצם לכל פונה. ובהחלט יכולים לצאת תקלות, ובעזרה לפונה הלא נכון. אז לכן אני אמרתי, אני מכיר את הזהירות של יעקב ליצמן, אני מעריך שבסופו של דבר הוא יצא נקי מהסיפור הזה. ללמד את התיק, אני לא מכיר את התיק לפרטיו, שמעתי עליו מהתקשורת, אין ספק שזה לא נעים, ובטח לא לעזור לפדופילים. ואתה כן אומר, הוא כן ניסה לעזור לה. לא, אני לא יודע, אני אומר שוב, אני מכיר את המערכת, כל אחד מכיר את הפלאפון שלו ושל העוזרים שלו, יודע שבכל סיטואציה אפשר לפנות אליו לעזרה. התוצאה לפעמים יכולה להיות לא נעימה, זה נכון, אבל זה המחיר שאתה עוזר לכל מי שפונה אליך, וכן, אנחנו עוזרים כל הזמן לכל מי שפונה אלינו, זה חלק מה-DNA של העבודה ביהדות התורה, זה לסייע לפונים. כשאני אומר שוב, נכון, התפקיד שלנו הוא לעזור לנפגעים ולא לפוגעים. אז בעצם אנחנו נמצאים במערכת בחירות שנייה. יאיר לפיד יוצא בקמפיין חמור נגד החרדים. יש משהו שאתם, החרדים, עשיתם משהו שגורם לציבור הכללי, לציבור החילוני, כל כך לכעוס עליכם, כל כך להיות טעון עליכם? תראי, יש ויכוחים, יש מערכת בחירות, יש גם קמפיינים חזקים, עוצמתיים פחות ועוצמתיים יותר. השיח הזה הוא שיח שמשתמשים בו כבר בעוד שנים נגד יהודים, משתמשים בו כבר הרבה מאוד פעמים, והוא שיח קליט ונקלט, הוא לא חייב להיות אמיתי. כי כשאדם, ודיברנו מקודם על עזרה, כשאדם במצוקה, הוא לא מקבל סל תרופות שלו לצורך העניין, אז ומישהו הכניס לו בראש, מי שהשם זה אותם יהודים, זה דבר שהוא נקלט, גם אם הוא לא נכון, גם אם הוא לא רלוונטי. היהודים לא גנבו את הכסף באף מדינה בעולם, וגם לא חרדים מקבלים כסף במדינת ישראל, כשלצערי הרב, ומי שמכיר את מערכת לפחות החינוך החרדית, היא מקבלת פחות מ-50% מה שמקבל המקביל שלהם, הילד הלא חרדי. ועוד ועוד דברים שאני יכול לתת לאותם דוגמאות, כנסי לשכונות החרדיות בירושלים, כנסי לפיתוח בשכונות אחרות, יש לזה משמעויות בהמון נושאים, אבל השיח הזה הוא שיח שהוא נתפס. אפשר להתווכח על דעות, אפשר לא להסכים, לא בהכל כולם מסכימים במדינת ישראל, לא בהכל, ואת יודעת מה, גם אני אצלי עם חבריי, לא הכל אני מסכים, אז בטח לא עם מפלגות אחרות ויריבות, ומותר לחדד את הוויכוחים. פה לא מדובר על ויכוח, פה מדובר על סוג השמצה ועלילה ו... הם לקחו את כל הכסף של המדינה, הם לקחו, כן, נכון, שזה דבר שהוא נתפס. אבל אם אני שואלת אותך באופן כללי, האם יש משהו שגם אתם צריכים להתבונן פנימה ולחשוב, האם ההתעקשות שלכם סביב חוק הגיוס, וסביב ההתבדלות אולי של החרדים... דיברנו על כסף עכשיו, איך הגעת מכסף? אני אומרת באופן כללי, האם יש טעות שהחרדים עשו, שכל כך מרתיח את החילונים, שהקמפיין הזה... בעצם, אתה יודע, מגיע לאוזניים שיכולות לשמוע את זה, כן, לא כועסות. א', הטבע האנושי הוא טבע אנושי של לא לאהוב את השונה, ואדם צריך לעבוד על מידותיו, כפי שמובא במאמרי חז"ל, ולהתמודד עם הדבר הזה, כן? לא אוהבים את השונה, ונכון. אני נראה הרבה יותר שונה מאשר אדם אחר. החרדים נראים יותר שונים, וזה נכון. אבל... בואי, בסופו של דבר לנו יש אתגר להנחיל לילדים שלנו את אותם ערכים שאנחנו גודלים עליהם, ואנחנו יודעים ששמירת הסביבה היא זאת שמסייעת לנו בעניין הזה. אז לכן אנחנו לא הולכים להשתנות. אם רוצים שנשתנה, כן, ונחליף את הביגוד שלנו, ונחליף את האופי שלנו ואת החינוך שלנו, אנחנו לא הולכים להשתנות. אם לשם מכוונת שאלתך, ואני חושב שכן, הוא גורם, השוני גורם. אבל פה יש, אנחנו מדברים על הנהגה. אנחנו מדברים על אדם שרוצה להיות ראש ממשלה, אני...
קשה לי אפילו לחשוב על זה באיזשהו רוטציה, אם, אני לא זוכר אם גנץ או עם אשכנזי, אם מישהו שם רוצה לעשות איזשהו רוטציה. יש פה משהו שהוא בלתי נתפס. זאת אומרת, אדם יש לו אחריות. תבוא תתווכח. תבוא תגיד, אני רוצה שהחרדים יתגייסו לצה"ל. אנחנו נגיד, החרדים יתגייסו לצה"ל, אבל בחורי ישיבות המשיכו ללמוד. ויכוח לגיטימי. הוא רוצה מדינה שבגץ הוא הריבון, אנחנו רוצים מדינה שהכנסת הוא הריבון, לגיטימי. הוא רוצה מדינה שבה כל אחד יכול לעשות מה בא לו, ואנחנו חושבים שצריכה להיות מדינה עם איזה שהם ערכים יהודיים תרבותיים. זכותו, ויכוח לגיטימי, ויכוח שנוכל להתווכח, אני אעמוד בדעות שלי ויעמוד בדעות שלו. פה מדובר על השמצה ועל עלילה. זה השוני בין שיח שהוא יכול להיות חד, גם בחילוקי דעות אפשר לחדד אותם. אפשר לעמוד עליהם. אני בעד שאת 2 מיליון הפלסטינאים יעבירו לירדן, ואני בעד ששתי המיליון הפלסטינאים תהיה למדינה עצמאית פה. בסדר, מותר. מותר לדבר על זה. מותר לדבר על זה גם בלעת, מותר להתווכח על זה, מותר להפגין על זה, אבל פה לא על זה מדובר. חבר הכנסת פינדרוס, באמת הגעת לאתר של הציונות הדתית. למה החלטתם ביהדות התורה לצאת ככה מהאזור הנוחות שלכם, של החרדים, ולהגיע דווקא לאתר של הציונות הדתית? למה לפנות למגזר הזה? אני חושב שבאופן כללי יש המון אתגרים, גם ליהדות החרדית וגם לציונות הדתית, אבל הרבה מהאתגרים הם אתגרים משותפים. הנושא של האקטיביזם השיפוטי הוא אתגר משותף. הנושא של מדינה, איך תראה הרשות הרבי במדינת ישראל, פחות יהודית או יותר יהודית, הוא אתגר משותף. הנושא של חינוך, עלויות החינוך של הילדים, הוא נושא משותף. יש הרבה נושאים משותפים, והאינטרס של כולנו היום היא שבעצם לאחר ה-17 לספטמבר, תוקם פעם ממשלת ימין חרדים. זה אינטרס משותף, אינטרס לכולנו, ולכן כן, אנחנו נעשה הכל, ואני חושב יחד, יחד עם ההנהגה של הציונות הדתית, יחד עם ההנהגת הימין המסורתי במדינת ישראל, כן, אני רואה את זה בסוף כמסורת, כיהדות, כמדינה יהודית, ועתיד המדינה היהודית מוטלת כרגע על כף המאזניים. זאת באמת מה שמוטל על כף המאזניים, אנחנו רואים את זה בשיח אוטובוסים בשבת. כל הנושאים האלה הם נושאים בסופו של דבר משותפים, אנחנו צריכים לשלב ידיים ולעשות אותם יחד, ולהגיע, כן, שאחרי ה-17 לספטמבר לא תקום פה משהו שהוא מסוכן לכולנו, לארץ ישראל, לתורת ישראל, לבית היהודי, ובכלל התפיסה, תשימי לב, כשפרץ התבטא בנושא טיפולי המרה כן או לא, איזה מסע היה עליו. כשהתבטא סמוטריץ' על נושא מדינת הלכה, איזה, לא שאני בעד מדינת הלכה. אבל יש לו את הזכות לדבר על זה. זה שיח שמותר לדבר על זה. אסור כבר לדבר על זה. אסור לדבר על מדינה יהודית. אז בואו נדבר על דת ומדינה. אני אומר עוד, אסור לדבר על עם נורמלי, אסור לדבר על בית של אבא ואמא, אסור לשים אפילו שלט כזה בירושלים מבחינה משפטית. אסור לדבר על שום דבר במדינת ישראל, אלא אם כן זה חילוני, אשכנזי, תל אביבי, אירופאי. לא נשמע לי הגיוני, ואני חושב שזה אתגר משותף לכולנו, אבל... אז בואו נדבר באמת על דת ומדינה, מערכת הבחירות הזאת כולה כמעט על דת ומדינה. השר סמוטריץ' התבטא איך הוא היה, מה השאיפות שלו לגבי המדינה היהודית. אתה בעד מדינת הלכה? א', הקונסטלציה הקיימת היום, התשובה היא לא. בסדר? אמרנו, הנה, לא הכל אנחנו מסכימים. סמוטריץ' בעד, אני לא חושב שהקונסטלציה... וכי אני חושב שהדבר הכי נוראי זה כבר מספיק יש לנו בגץ שמתערב לנו בחוקי מדינת ישראל שהוא לא מבין בהם, אוי ואבוי לי אם בית המשפט העליון גם יפסוק לי בענייני הלכה ויגיד לי איפה הלכה כן ואיפה לא. הלכה הוא לא דבר שניתן לשיפוט, לא על ידי בית מחוקקים דמוקרטי, לא על ידי פרופסורים למשפט ולא זה, ולכן יעשו לי טובה, מתערבים מספיק במה שהם מתערבים, שלא יתערבו לי גם בנושא הלכה, אלא אני חושב שבקונסטלציה, בצורת הממשל במדינת ישראל, אני מעדיף שלא תהיה מדינה. ובשאיפות, בחזון, זה משהו שכן היית חזון, רוצה להגיע? חזון, כולנו מחכים למשיח בן דוד, יבוא מלך המשיח, יבוא סנהדרין, יהיה איזשהו מערכת, אבל ממש, אני חושב שבקונסטלציה הנוכחית, זה הדבר האחרון שהייתי רוצה לראות פה, זה שהמדינה וההלכה יהיו משולבים זה בזה. מספיק הדת והמדינה שלא, מה שיש לנו כבר לא מופרד, בנושא הזה אני בעד הפרדת דת ומדינה. אז בואו נדבר איך תראה השבת בעיניכם. בעצם הרוב החילוני רוצה שיהיה לו תחבורה ציבורית בשבת, שיהיה, אתה יודע, אפילו שהם יוכלו ללכת לבלות, ליהנות. הם טוענים שיש כאן כפייה דתית.
איך אפשר לגשר על זה בלי להגיע למצב שאני באמת מלחמת אחים תמידית? תוצאות הבחירות האחרונות הוכיחו שהמושג הזה של רוב חילוני במדינת ישראל הוא פשוט לא נכון. לא קיים רוב חילוני במדינת ישראל. ואת יודעת, קל לי מאוד, אני חדש בכנסת, אבל אני ותיק בירושלים. קחי למשל עיר כמו ירושלים. רובה חרדית, דתית ומסורתית. ואני חושב שבכלל זה מאפיין את רוב מדינת ישראל. אתה יודע, אבא, תשימי לב אפילו בחלוקה הפרלמנטרית בכנסת, מכניסים את הערבים ברוב החילוני. מי אמר? מי אמר? בואי, תוציאי רגע את הערבים מהסיפור. ערים רבות התחילו לעשות תחבורה ציבורית, בין בראשון לציון, בין ברמת גן, האוטובוסים מלאים. אני אגיע לנושא של האוטובוסים. אני אומר, קודם כל אין רוב חילוני במדינת ישראל. רוב עם ישראל, עם ישראל. במדינת ישראל יש ערבים, יש יהודים, והרוב העם היהודי הוא דתי ומסורתי וחרדי, יותר נוטה למסורת, ורואים את זה גם בכל הסקרים, רואים את זה גם בתוצאות בחירות פוליטיות עם התוצאה, קודם כל. דבר שני, עכשיו בסופו של דבר, כשאתה חי במדינה יהודית, אתה צריך לקבל החלטה שהיא פשרות, והפשרה הזאת היא כואבת לשני הצדדים. מבחינתי, כל חילול שבת הוא נוראי. אבל הייתה איזושהי החלטה לפני 70 שנה, דרך אגב, כשהציבור הדתי והחרדי היה הרבה פחות מאשר הוא היום, הייתה החלטה אסטרטגית שאומרת, יש רשות הרבים ויש רשות היחיד. תחבורה ציבורית זה משהו אחד, תחבורה פרטית זה משהו אחר. עסקים זה משהו אחד, בסדר? ופעילות פרטית של אנשים זה משהו אחר. וזה בדיוק המקום הרגיש שלשם מנסים כל מיני, הייתי אומר, פוליטיקאים זולים לרכב על זה. לא ינצל הציבור החילוני בשני אוטובוסים שעיריות יארגנו לים, תאמיני לי, זה לא יעשה את השוני, ובואו נכבד אחד את השני. אז כמו שאנחנו מכבדים, איך אתה מכבד אותם? לא מדינה, איך אתה מכבד אותם? אנחנו חיים בסופו של דבר שמדינה שעובדת על פי לא היהדות, המדינה הזאת היא לא מדינה יהודית לגמרי, אנחנו מכירים את זה. אז קבענו כללים, רשות הרבים, יום מנוחה, כשרות במוסדות הציבור, בואו נכבד את זה, כי אני אומר, אני גם אגיד יותר מזה. יש פה משהו מאוד מעניין. לפני 70 שנה, הציבור הדתי והחרדי, וזה היה אחוז קטן מאוד במדינת ישראל, קבעו סטטוס קוו. והסטטוס קוו הוא פשרה הדדית. עכשיו תראי איזה פלא. ציבור החרדי והדתי גדל, צמח, הגיע להיות למעל חץ עם המסורתיים, מעל חץ עם מדינת ישראל, ואז אתם רוצים לפתוח אותו ולהראה את המצב, בואו נשאיר את המצב כמות שהוא, כי אם נפתח אותו, אני לא בטוח מה יקרה. יכול להיות שאנחנו נצטרך לדאוג שיהיה הרבה דברים שפתוחים היום בשבת סגורים. זאת אומרת, יכול להיות שאם נפתח את הסטטוס קוו, זה אולי יראה אפילו לחילונים. יכול להיות שלמשל, בחיפה שבעבר כמעט לא היו אנשים דתיים, הייתה תחבורה ציבורית בשבת, עכשיו שיש שם יותר אנשים דתיים, אולי נבטל גם את התחבורה הציבורית שקיימת בחיפה, שהיא כואבת לי ברמה הדתית האישית, אבל הסטטוס קוו הוא לא משהו שכולם צריכים להיות מרוצים ממנו. הוא פשרה שכל אחד מתפשר על משהו. ולפתוח אותו, אני לא בטוח לאיזה צד זה יועיל. אז בעצם הציונות הדתית היא מאוד מאוד רחבה, ויש בה גם את החרדלים. החרדלים פתחו לעצמה מפלגת נועם, וגם עוצמה יהודית. אתם ביהדות התורה מפחדים מהמפלגות האלה? א', לא מפחדים, כי בסוף הציבור החרדי הוא ציבור שהוא בלוק, שהוא מצביע על הבלוק שלו. אני מאוד מבין את מה שמטריד את נועם, כי הם נושאים שמטרידים גם אותי. אני מאוד מזדהה עם הרבה מהמסרים של עוצמה יהודית, כי הם גם נושאים שמטרידים אותי. אני יכול להבין מאיפה זה בא, כי אמרתי בדיוק, תקחי את הדוגמה של הסתימת פיות של פרץ, תקחי את הדוגמה של הנושא של הפרסום שהם ניסו פה במצעד התאבה לעשות את הנושא של אבא ואמא עם נורמלי ולא נתנו להם. אני יכול להבין מאיפה זה בא להם. אני יודע שאין לזה התכנות פוליטית, אני מעריך שבסוף, אני מקווה מאוד שקולות לא ילכו לטמיון, אבל אני מאוד מזדהה, זה אנשים שאני עובד איתם הרבה מאוד שנים, מכיר אותם אישית ומעריך את הדעות שלהם. בסופו של דבר הם הרגישו שהקול שלהם בתוך הציונות הדתית לא נשמע מספיק, אז הם... למה אבל הם לא מצאו את עצמם ביהדות התורה? לפק... יש שוני, גם בתוך יהדות התורה היא מורכבת גם כן, הציבור החרדי גם מורכב, אז יש נציג לבלץ ונציג לגור ונציג ליטאי ונציג לוויז'ניץ. אתה אומר נציג לחרדלים זה כבר יותר מדי. בואי, לקח לנו 70 שנה להגיע להסדר, רק בבחירות האחרונות הגענו סוף סוף לאיזושהי הסכמה בין חלקי יהדות החרדית, אז עוד המשיח עוד לא הגיע שנגיע להסכמה. ובכל זאת אתם רוצים את הקולות שלהם. אבל אני אומר לך בהרכנות, גם הייתה לי דילמה אישית כשרצתי בעיריית ירושלים ב-2013, ואריה קינג גם התמודד בעיריית ירושלים,
בזמנו דיברו איתי הרבה מאנשי הציונות הדתית החרדלית שהיו איתי בקשר, ואמרתי להם, אני לא בטוח, יכול להיות שיותר נכון לכם להצביע לאריה קינג ותרגישו שם יותר בבית. אני יכול לומר שאני מזדהה עם 99% מהמסרים שלהם, התשובה היא כן. אני מרגיש מאיפה זה בא, אני מקווה שהם ימצאו את הפתרון כדי שהקולות לא ילכו לטמיון, אבל הקול שלהם והמסר שלהם, אני חושב שהוא חשוב מאוד. אתה חושב שהם ירוצו עד הסוף? אתה קורא להם אולי לרדת מהעץ ולא לא לרוץ כדי שבאמת הקולות לא ירדו לטמיון? אני חייב לומר לך, אולי אני לא הענב הכי גדול, אבל קטונתי מלהגיד ליהודי כמו הרב צביטאו דעה, אני מבין שיש מניע מאחורי זה, אני יכול להבין מה מציק לו, קטונתי מלקרוא לו מה לעשות, הוא יודע מה שהוא עושה, הוא אדם שהקים מערכות חינוך לתפארת, הקים ציבור יפה יפה וציבור מדהים, קטונתי מלקרוא לו מה לעשות. ולבוחרים שלו? אתה אומר אולי אל תצביעו למפלגות שלו עוברות את אחוז חסימה? אני כאדם חרדי, בסופו של דבר, מאמין, בטווח ארוך, לפעמים בטווח הקצר לא רואים את זה, בסופו של דבר לשמוע בכל רבנים הוא ההיצעה הנכונה, וקחי אותנו כיהדות התורה 70 שנה נמצאים, אני לא מכיר מפלגה שעם כזאת יציבות 70 שנה, וזה בא משם, כי אנחנו בסוף כפופים למועצת גדולי התורה, אני אף פעם לא יקרא לאדם למרות את פי רבותיו. שישמע מה כל מה שהרבו אומר, אם אומר לו ראש הישיבה שלו, והרב שלו, ובורא הדרך שלו, ואולי זה גם אחד ההבדלים בינינו לציונות הדתית בזה, אבל אני מאמין בזה כמסר, בטווח ארוך, זה הדבר אני יכול לעשות, ולכן אני לא יבוא למצביע שתלמיד של רב מסוים ויגיד לו תעשה הפוך מהשלך, אני חושב שזה לא נכון, גם אם זה יגרום שבסיטואציה כזו או אחרת אני אמצא את עצמי מחוץ לכנסת. אז חבר הכנסת פינדרוס, אני בכל זאת שואלת אותך, האם בצורה כזו או אחרת לחרדלים יכול להיות נציג ברשימה של יהדות התורה? האם זה משהו שאתם מוכנים לחשוב עליו, רוצים לקדם אותו? המורכבות של יהדות התורה היא מורכבת, אנחנו היום לא מנסים לפתוח זה על פי תוצאות בחירות פנימיות של, רק לסבר את האוזן, מ-1976. כן, בשביל שתביני. אז אולי כדאי להתקדם, אולי הגיע הזמן להגיע ל-2019. הגענו לאיזושהי סיטואציה, אנחנו כופים בסופו של דבר למועצת גדולי התורה, אנחנו לא עושים פוליטיקה אד הוק בשביל עוד כמה קולות, מערכת יציבה, מבוססת וברורה. אין ספק ששירותים לסייע להם גם במוסדות החינוך שלהם, עשינו את זה בעבר, אני אישית עשיתי את זה בעבר, נמשיך לעשות את זה, נמשיך לדאוג להם, ואת ההחלטה בסופו של דבר יקבלו רבני הרמות.